בסדר, היום אנחנו נדבר על נוגדנים חד-שבטיים. נוגדנים חד-שבטיים זה כבר נוגדנים נקיים שהם כנגד אפיטופ ספציפי על גבי האנטיגן. ואותם אי אפשר להכין ישר בתוך בעל חיים. כן, נקיטה, אני מקליט את השיעור, כן. עכשיו אני מקליט. לא הקלטתי את השאלות שהיו קודם, עכשיו אני מקליט כי זה נוגדנים חד-שבטיים. אז נוגדנים חד-שבטיים, אלה לא תערובת של נוגדנים, אלא הם כבר נוגדנים נקיים, שהם כנגד אפיטופ ספציפי. ואותם לא מכינים ישר בתוך בעל חיים, אלא כאן יש לנו שלבים בהכנה שלהם. אז איך אנחנו מכינים נוגדנים חד-שבטיים? בואו נסתכל. צריכים להתחיל להשתמש בבעל חיים, כן? זה לא מתחילים ישר במעבדה, אלא קודם משתמשים בבעל חיים. אז כדי להכין נוגדנים חד-שבטיים, נגיד יש לנו כאן איזשהו אנטיגן, ואני רוצה להכין נוגדנים רק כנגד האפיטופ הזה. אז קודם כל אני צריך לקחת עכבר ולהזריק לו את האנטיגן. אוקיי? אני מזריק לו את האנטיגן. ומה הוא מתחיל לייצר העכבר אחרי שבוע? איזה נוגדנים הוא ייצר העכבר? הוא יתחיל לייצר נוגדנים רב שבטיים. אז אם הזרקתי את האנטיגן הזה לעכבר, הוא יתחיל לייצר תאי פלזמה, מייצרי נוגדנים, תאי פלזמה כנגד אפיטופ 1, תאי פלזמה כנגד אפיטופ 2, אפיטופ 3, אפיטופ 4. בסדר? והוא ייצר עוד כל מיני תאי פלזמה, כנגד כל מיני אנטיגנים אחרים שהיו לו. שהוא היה חשוף אליהם בזמן ההזרקה. עכשיו מה שעושים, בשלב הבא, אני צריך לקחת את כל תאי הפלזמה האלה, ולאחות אותם עם תאי מיאלומה סרטניים. אני לא יכול לקחת עכשיו את תאי הפלזמה, באיזה תאי פלזמה אני מעוניין? אני אמרתי שאני מעוניין לייצר נוגדנים כנגד אפיטופ 1. באיזה תאי פלזמה הייתי מעוניין להשתמש עם ככה? איזה תאי פלזמה כאן הכי מתאימים לי? 1, 2, 3 או 4? לא להתבייש? אוקיי? 1. נכון מאוד. אני מעוניין בתאי פלזמה מספר 1, אבל תזכרי שאנחנו מדברים עכשיו על תאי פלזמה שנמצאים במבחנה, ואני לא מבדיל ביניהם מי מהם הוא תא מספר 1, מי הוא תא מספר 2, ובכלל מי הוא... אני לא מבדיל בין תאי הפלזמה האלה. הם מייצרים כולם נוגדנים. יש עוד בעיה, שאם אני רוצה עכשיו לבודד את התאים האלה, תאי פלזמה אין להם חיי נצח. הם לא יכולים לחיות לנצח, אני לא יכול להוציא אותם עכשיו מגוף העכבר ולגדל אותם בתרבית, כי הם ימותו. אז יש בעיה. קודם כל, איך אני מזהה את תאי הפלזמה שאני רוצה, ואיך אני נותן להם חיי נצח. אתם מכירים אולי תאים שיש להם חיי נצח, שגם מתרבים מהר, ואני יכול להשאיר אותם לנצח בחיים, גם בתרבית. לתאים האלה קוראים תאים סרטנים, בסדר? קוראים להם תאים סרטנים לתאים האלה. אז אני צריך לקחת תאים סרטנים כאלה, הם נקראים מיאלומות, ולאחות את תאי הפלזמה, ואני לא מבדיל ביניהם עכשיו, לאחות בין תאי הפלזמה והתאים הסרטניים. זאת אומרת, ליצור תא שיש לו גם את התכונות של תא הפלזמה,
שהוא מייצר נוגדנים, וגם יש לו את התכונות של התא הסרטני, שנותן לי חיי נצח, ואני יכול לגדל אותו גם מחוץ למעבדה, מחוץ לה, סליחה, מחוץ לבעל החיים. אז אני יודע איך לתת חיי נצח לתא. איך אני נותן חיי נצח לתא? מה אני צריך לעשות לתא כדי לתת לו אותו חיים? לסרטני. נכון. לאחות אותו עם תא סרטני, כן? שיהיה מהם תא היבריד כזה. ואז התא הזה יהיה לו גם חיי נצח, והוא גם יתרבה מאוד מאוד מהר. אז בעיה אחת אני יודע לפתור איך לתת לתא חיי נצח. אז אנחנו לוקחים עכשיו את התאים האלה, ומאחים אותם עם תאים סרטניים. כן? אבל אני לא יודע איזה מהתאים האלה הוא התא שאני רוצה. אז אתם רואים שאני מקבל עכשיו היברידים כאלה. ההיברידים האלה נקראים היברידומות. כדי לייצר היברידומה, אני לוקח את שני התאים, ותא הסרטני, ואני מפעיל עליהם חומר שנקרא פולי-אתילן גליקול, או בקיצור פג. פג הוא חומר שיוצר קרעים בתאים, ואם התאים האלה קרובים אחד לשני, הקרעים האלה מתאחים אחד עם השני. זאת אומרת, פג הוא חומר שיכול לאחות בין שני תאים שונים, להפוך אותם להיבריד, במקרה והתאים האלה קרובים. עכשיו, מההיברידומות האלה, כן, יצאו לי היברידומות של תאים, תאים סרטניים עם תא מספר 1, היברידומות של תאים סרטניים עם תא מספר 2, היברידומות של תאים סרטניים עם תא מספר 3, קוראים לזה היברידומה. היבריד של תא פלזמה, ותא מיאלומה. אני אקח עכשיו את כל ההיברידומות האלה, ואני אתחיל להפריד ביניהם. כל היברידומה תיכנס למבחנה אחרת, והיא תתחיל להתרבות, כי היא סרטנית, נכון? וההיברידומות האלה יתחילו לייצר נוגדנים, הם יתחילו לייצר נוגדנים, והנוגדנים האלה, שבכל מבחנה, הם יהיו כנגד אפיטופ ספציפי. תזכרו, לקחתי את ההיברידומות והפרדתי אותם כל אחת למבחנה אחרת. כל היברידומה הוכנסה למבחנה אחרת, את זה אני יכול לראות, כי אני יכול לראות במיקרוסקופ את ההיברידומה, ואז אני לוקח אותה, שם במבחנה אחרת, והיא מתחילה להתרבות. היא סרטנית. והיא סרטנית, יש לה חיי נצח, והיא גם היברידומה של תא פלזמה, אז היא מייצרת נוגדנים. ועכשיו, כדי לדעת איזה מהנוגדנים האלה הם כנגד האפיטופ שאני רוצה, יש מבחן שעליו אנחנו נלמד בהמשך. המבחן הזה נקרא מבחן אלייזה. המבחן הזה נקרא מבחן אלייזה, והוא יגיד לי, נלמד על אלייזה בהמשך, איזה מהמבחנות האלה נותנת לי את הנוגדנים שאני רוצה. אוקיי? רציתי נוגדנים כנגד אפיטופ מספר 1 או אפיטופ הזה, בסדר? אז אני רואה שזו היברידומה הזאת, היא נותנת לי את הנוגדנים שרציתי. והם כולם יהיו מונוקלונליים, חד שבטיים, כנגד אותו אפיטופ. השנייה. בואו נחזור על זה, ואתם תשאלו שאלות עוד מעט. רציתי להכין היברידומה שמייצרת נוגדנים כנגד אפיטופ ספציפי. הזרקתי את האנטיגן לבעל חיים.
הפקתי ממנו תאי פלזמה. לוקחים את הטחול שלו, ובתוך הטחול יש תאי פלזמה. תאי הפלזמה האלה, כל אחד מהם מייצר נוגדנים כנגד אפיטופ אחר. חלקם בכלל מייצרים נוגדנים כנגד אפיטופים על אנטיגן אחר. אני לא צריך את זה. עשיתי איחוי של תאי הפלזמה עם מיאלומה, כי תאי פלזמה אין להם חיי נצח. הם לא יכולים לחיות לנצח. אז אני איחיתי אותם עם תאי מיאלומה סרטניים. איזה חומר נתן לי את האיחוי הזה? איך קראו לחומר הזה בקיצור? פג. פג, נכון. הוספתי פג, והוא יצר את האיחויים האלה. הוא יצר את כל האיחויים האלה, ועכשיו יש לי היברידומות. כל היברידומה היא איחוי של תא פלזמה אחד עם תא סרטני אחד. היברידומות. עכשיו אני מפריד את ההיברידומות האלה למבחנות שונות, וכל היברידומה גדלה במבחנה אחרת. יש לה חיי נצח, כי היא סרטנית, ויש לה יכולת לייצר נוגדנים, כי מקורה בתא פלזמה. ועכשיו אני מבצע לכל המבחנות האלה, אני מקבל המון מבחנות, כן? זה נראה כמו בעריות כאלה. כל תא הולך למבחנה אחרת, ואני מבצע מבחן שנקרא אלייזה, ועליו נלמד בהמשך. ובמבחן האלייזה אני מוצא את ההיברידומה שמייצרת בשבילי את הנוגדנים כנגד האפיטופ שרציתי. אוקיי? האם עד כאן הכל ברור? כן. איך אתה יכול לדעת שאתה לא הכנסת בדוד נגיד שתי היברידומות שונות לאותה מבחנה, שכאילו שזה מופרד? אתה מסתכל במיקרוסקופ ואתה מפריד אותם. אתה יכול לראות אותם במיקרוסקופ, אתה יכול להפריד ביניהם. אתה גם מדלל אותם בנוזל ככה שהם ייפרדו אחד מהשני. אוקיי? אתה צריך לעשות כאן עבודת נמלים. אתה מפריד בין ההיברידומות השונות. אתה חייב לוודא שבכל מבחנה יש היברידומה אחת בלבד. אחרת זה יהרס לך, נכון? אחרת, אם יש לך שתי היברידומות, אז אתה תגלה במבחן אלייזה שלך שמבחנה מסוימת מגיבה עם שני אפיטופים שונים. בסדר? למה הייתי צריך לאחות את תאי הפלזמה עם תאי מיאלומה? מי יכול להגיד לי? לתאי הפלזמה אין חיי נצח. נכון מאוד, לתאי הפלזמה אין חיי נצח. עכשיו יש בעיה. אתם זוכרים שלקחתי כאן תאי פלזמה ותאי מיאלומה והוספתי להם פג? יכולה להיות לי כאן בעיה. כי יכולים להיווצר לי שלושה סוגים של תאים. תסתכלו, הרי אני לא רואה בעיניים איך תא הפלזמה מתאחה עם המיאלומה. אני לא מפגיש אותם ביחד בכוחות עצמי. אז יכולה להיות לי כאן בעיה. תזכרו, פג לא מבדיל, הוא לא אומר, טוב, זה פלזמה וזה מיאלומה ואני אאחה ביניהם. הוא פשוט לוקח שני תאים קרובים ומאחה ביניהם. לא אכפת לו אם זה פלזמה עם פלזמה, או מיאלומה עם מיאלומה, או פלזמה עם מיאלומה. רוצה להראות לכם את זה. הפוליאתילן גליקול לא יודע איזה שני תאים הוא מאחה ביחד. יש לנו כאן תאי פלזמה. יש לנו כאן תאי מיאלומה. ייווצרו לי שלושה סוגי איחויים. ייווצרו לי פלזמה עם פלזמה. אני לא רוצה את זה. למה פלזמה עם פלזמה הוא לא טוב לי? למה איחוי של תא פלזמה עם פלזמה הוא לא טוב בשבילי?
שתי סיבות. אחת, אם מי אני לא נכון, יישאר בחיים? לא יישאר בחיים בכלל. אין לו חיי נצח. ובכלל הוא מייצר לי עכשיו שני סוגי נוגדנים. מה אני צריך אותו? ייווצר לי גם מיאלומה עם מיאלומה. הוא לא טוב לי. יש לו חיי נצח, אבל מה הוא לא יודע לעשות? מה מיאלומה עם מיאלומה לא יודע לעשות? יש לו חיי נצח. הוא יכול לחיות מחוץ לגוף. הוא לא יודע לייצר נוגדנים. אז הוא בכלל לא טוב לי. טוב לי רק איחוי של פלזמה עם מיאלומה. זה לא טוב וזה לא טוב. איך אני פותר את הבעיה הזאת? שימו לב. שימו לב. בתוך המבחנה הזאת, אופס, יש לי אזעקה שנייה. יש זקה. כן, בואו נעצור את זה שנייה, טוב? אז לצערנו השיעור שלנו הופרע על ידי פועלי בניין חובשי כפכפים מעזה. אז אנחנו אני אסיים כאן את ההקלטה נראה לי, ואנחנו נמשיך את זה בשיעור הבא. אני אחזור על זה עוד פעם, על איך אנחנו נבדיל. רגע, יש לכם שיעור עכשיו? לא. אני אומר תמשיך כמה דקות, עכשיו. נסיים מה שתכננת לעשות ו... אני מאוד אשמח אם אתם זמינים לסיים את ה... לסיים את זה. זה יהיה נהדר מבחינתי, כי זה ממש חומר קל עכשיו. אז לך על זה, חנן. ללכת נראה על לי זה, פנויים כן? עכשיו. כן, כן, חנן, תלמד, אנחנו איתך. אחלה, מעולה. ואני אכתיב את כל זה כבר שיעור הבא, וזה... אוקיי, אז בואו נגיד שהיה לנו את ה... יש לנו כאן בעיה. כי אם אני לוקח את התאים האלה של הטחול, ואת התאים האלה של המיאלומה, ואני סתם מוסיף פג, וזה מה שעושים, אני מקבל שלושה סוגי היברידומות, שניים מהם אני בכלל לא רוצה. אז אני לא רוצה את ההיברידומות של פלזמה עם פלזמה. לא נותן לי כלום, כי הם מייצרים שני סוגים שונים של נוגדנים, והם בכלל אין להם חיי נצח, אז זה סתם. אני מקבל גם היברידומות של מיאלומה עם מיאלומה, והיא לא טובה לי, כי היא בכלל לא יודעת לייצר נוגדנים. אני רוצה רק את זה. אז איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת? זה לא בעיה כל כך. אני משתמש במצע שנקרא מצע הט. הט הוא מצע רעיל. המצע שבו כל זה קורה הוא במצע הט. הט הוא מצע רעיל. בתוך תאים רגילים יש לנו אנזים, כן? שיכול לפרק את המצע הזה. זאת אומרת, תאי הפלזמה יכולים לחיות על מצע הט. יש להם אנזים שמסוגל לפרק את מצע ההט הזה. תאי המיאלומה שלי הם סרטניים, אבל הם מוטנטים. אין להם את האנזים הזה. והם לא מסוגלים לחיות על מצע הט. ואז, מה קורה? אם הייתה לי היברידומה של תא פלזמה עם תא פלזמה, אז כן, היא מסוגלת לחיות על מצע הט. היא יכולה לחיות, אבל אין לה חיי נצח. אתם מבינים? אז היא תמות. היא אמנם טובה, היא יכולה לפרק את המצע הרעיל הזה, זה רעיל. היא יכולה לפרק את המצע הרעיל הזה, אבל אין לה חיי נצח, אז היא תמות תוך כמה שעות. אם היה לי תא סרטני מיאלומה, עם תא סרטני מיאלומה, יש לזה אומנם חיי נצח, אבל הוא לא מסוגל לחיות על מצע הט. כי אתם זוכרים, אלה תאי מיאלומות מוטנטים,
שאין להם את היכולת לפרק את מצע ההארט הזה. אז אם ככה, גם זה ימות. ועכשיו אני נשארתי עם תא היברידומה מצוין. תא הפלזמה מייצר נוגדנים, וגם מביא את היכולת לפרק את מצע ההארט. תא המיאלומה לא מייצר נוגדנים, ולא יכול לפרק את מצע ההארט, אבל הוא מביא לנו חיי נצח. ואז רק התאים האלה שורדים במערכת הזאת. תא הפלזמה מייצר נוגדנים, מייצר המון המון נוגדנים, וגם יודע לפרק את מצע ההאט, אז אפשר לחיות על מצע האט רעיל. תא המיאלומה, אין לו אנזים לפרק מצע האט, אבל מאחר והוא מאוחה כבר עם תא פלזמה, אז יש לו את היכולת, והוא מביא לתא את חיי הנצח. ובצורה כזאת אנחנו מפרידים בין שלושת סוגי ההיברידומות האלה, שתי היברידומות שאנחנו לא רוצים, פלזמה עם פלזמה מתים, מיאלומה עם מיאלומה מתים, ואני נשאר רק עם ההיברידומות הנכונות של פלזמה עם מיאלומה. שאלות עד כאן? הכל בסדר? אנחנו נכתוב את זה שיעור הבא. שיהיה לכם יום נעים. ביי, ושקט. ביי, יום טוב, חנן. ביי, חנן, יום טוב. הכל יהיה בסדר, ילדים. יום טוב, חנן. יום טוב, ביי ביי.